No authority has said that Israel is committing genocide. Okay. There is no evidence for a genocide. And kind of embarrassed yourself, I would say, whilst doing that, because you're a liar, you're a liar, you're a liar. Think about how much efforts Israel is doing. All these things Israel is doing, something that not in the past other countries did for enemy population. For enemy population. For enemy population. For enemy population. אנחנו מטילים מצור מוחלט על העיר עזה. ومش راح يكون في عندكم كهرباء ولا مي بس دمار. Gaza will become an area where people cannot live. זהו מאבק, יהיו כפי שנאמר כאן, מאבק בין בני האור לבני החושך. It's an entire nation that is responsible. אנחנו עכשיו מגלגלים בעצם את נכבת עזה, אם תרצה, נכבת עזה. אנחנו לא לוקחים בחשבון שחמאס הוא לא האויב, אלא כל עזה הוא האויב. זכור את אשר עשה לך עמלק, נצטווינו. הם צריכים לזכור עם עמלק, הם צריכים לזכור את זה להרבה מאוד זמן. השתמשו הרבה בימים האחרונים במילה נקמה. אני לא קוראת לזה נקמה, אני קוראת לזה צדק. אני רוצה לשמוע פגזים וארטילריה כבדה. צריך לחזור להיות ממש לא יהיה, חסל את הכל. כוח, כוח ועוד כוח. כוח, כוח ועוד כוח. כוח, כוח ועוד כוח. שלא הם, לא אמא שלהם, לא הילדה שלהם, לא התינוקות שלהם. אני לא נרדם טוב בלי שאני רואה בתים קורסים בעזה. אני משטחת את עזה. אין לי סנטימנטים. אתם תמשיכו לרעוב, תמשיכו למות, הבתים שלכם ימשיכו להישרף. תינוק שם הוא אויב, כיתה באלף הוא אויב, אישה בהיריון הוא אויב. אז אין סימטריה, והילדים בעזה הביאו על עצמם את זה. לא נותרת אבן על אבן בעזה. עזה הופכת לדרזדן. עוד בתים, עוד מגדלים, עוד בתים, עוד מגדלים, עוד בתים, עוד מגדלים. להרוס ולהתקדם, להרוס ולהתקדם. כמה שיותר גופות. תשמיד את עזה עכשיו! עכשיו! You're a liar, you're a liar, you're a liar. You are a war criminal. You are a war criminal. You are a war criminal.